אבא, אתה מכיר את זה שלפעמים אתה לוקח אותי לגינה ושוכח לקחת איתך מגבונים ואז אתה מנגב לי עם מלא? יבש? זה בסדר. עבר לי. סלחתי. ואבא, אתה מכיר את זה שלפעמים אתה שוכח להחליף לי 10 שעות ואז אמא מתפלאה איך פתאום קפצתי לאחוזון 75? זה בסדר. סלחתי. ומכיר את זה שאני יכול כבר לרדת לבד מהלול ואז אתה שומע מהסלון בום? בקטנה. אמא אפילו לא ראתה את הבלוטה. סלחתי. אבל אבא, אם תשכח אותו ברכב לא תסלח לעצמך. אז כדי שלא תשכחו, פשוט תתקינו את מערכת מובי קיז, המערכת המתקדמת בעולם למניעת שכחת ילדים ברכב.